שנת תש"פ במספרים. 751,212 ישראלים נעזרו ביד שרה. מתוכם 12,355 ישראלים החלימו בתקופת הקורונה בבית בזכות ציוד נשימתי מציל חיים. 22,500 מצבי חירום טופלו על ידי מוקד המצוקה, וחיים רבים מהם ניצלו הודות לחיישני הנפילה ולחצני המצוקה הייחודיים של יד שרה. מעל 20,000 ילדים, נשים וגברים טופלו במיון ערב ונמנעו מאשפוז מיותר ומסוכן בבית חולים. 3,043 קשישים נעזרו בשירותים משפטיים. 4,072 טיפולי שיניים ביתיים ניתנו לבעלי מוגבלויות, לצד עשרות אלפי פעילויות נוספות להפגת בדידות, מניעת נפילות ושיקום. כל זה התאפשר בזכות 7,212 מתנדבים ב-119 סניפים בכל רחבי הארץ. גם בתשפ"א אנחנו ביד שרה מתחייבים להמשיך לעשות כל שביכולתנו לתת מכל הלב לחברה הישראלית. שתהיה שנה טובה, בריאה ומתוקה מיד שרה.